פינת הנוסטלגיה, המכונית הראשונה בנווה מונוסון, כתבתם של רינה מזור ויורם גרושקוביץ'. החוויה של האוטובוס הגדולה ביותר זה הים. בשבתות היינו מחליטים על יד בית של מי אנחנו יושבים בדשא, עד שהאדון יתעורר, ייקח את הילדים שלו לים. אבא שלי שלמה אפרוני היה ממקימי היישוב, הוא היה בוועד הראשון, והוא בכלל הכיר את מונוסון בשדה התעופה, כי הוא עבד באלעל, ובשדה התעופה מונוסון הגיע מארצות הברית הרבה פעמים בשנה, כי הוא היה פעיל מאוד בוועד למען החייל. אז אפרוני היה בין חמשת המייסדים שהיו גם חברי הוועד הראשון. מינויו היה רשמי, זה היה בשנת 1960, כשהיישוב מנה 100 משפחות, והאווירה הייתה משפחתית וחמה. שלמה אפרוני היה בעל המכונית היחידה ביישוב המרוחק נווה מונוסון. אבא שלי הסיע, היה לו רכב מאלעל, אז הוא היה מביא אותי לעירוני ט' ותמיד מילא את האוטו עם תלמידים נוספים שהלכו לעירוני ט'. גם אני זכיתי, גם אני למדתי בעירוני ט', אז קיבלתי טרמפ. כן, אז הוא היה נוסע לתל אביב והיה לוקח אותנו לבית הספר. המתיישבים הראשונים הגיעו בקיץ, את בית הספר פתחו בסתיו. ועד אז למדנו, הילדים הקטנים, בגני יהודה, ברפת. קחו אותה לכיתה, והיינו הילדים של מונוסון, גני יהודה וסביון ביחד, בכיתה אחת. בנו 4 כיתות, כי היו מאלף עד דלד. וכשסיימו את הבנייה, עברנו ללמוד בבית הספר פה במונוסון. עם ילדי סביון. עם ילדי סביון וגני יהודה. חשבתי ילדה גדולה. עם עוד 6 ילדים, היינו נוסעים לבני עטרות, כיתה ה'. הבעיה הייתה איך להגיע ממונוסון לבני עטרות. וזה הסיפור. זה היה מאוד רחוק. זה היה מאוד רחוק. בכסף לנסיעות בטח לא היה להורים, כי בקושי היה כסף להורים לאכול. ולא הייתה השתתפות של משרד החינוך בהסעות. לא היה כלום. היו ימים מאוד מאוד קשים, אבל מאוד יפים. אבא שלי היה ממנהלי מחלקת התחבורה באלעל. באלעל בזמנו היו אוטובוסים לעובדים. ססון. הם היו אוספים את העובדים בתחבורה של אלעל. ולכן היה לו את הקשר לבקש מהנהגים, שחלקם גרו פה ביישוב, והם עצרו ואספו את הילדים לבני עטרות. המעניין, אבל להחזיר אותנו מבני עטרות. עמדנו בתחנת האוטובוס, וגם האוטובוס של אלעל היה אוסף אותנו, לא משנה. גמרתי לימודים ב-12, יכולתי להגיע הביתה ב-3. העובדים עבדו במשמרות, אז לכן הייתה אפשרות גם לעלות בכל מיני שעות. לנהגי אלעל במונוסון, שגמרו משמרת, נשאר הרכב, לטובת היישוב כמובן. החוויה של האוטובוס הגדולה ביותר זה הים. בשבתות היינו מחליטים על יד בית של מי אנחנו יושבים בדשא, עד שהאדון יתעורר, ייקח את הילדים שלו לים, ואז היינו עולים לים. אמא שלי בחיים לא ליפצה אותנו לים, לא יודע מתי הלכנו, מתי חזרנו, ואנחנו היינו הרבה ילדים. אבא שלי היה נוסע למשחקי כדורגל בשבת עם הרכב של אלעל, אז כל הבנים היו מצטרפים, כי יש לו רק 2 בנות, אז לא היה לו את מי לקחת לכדורגל. הוא היה אוהד שרוף של הפועל פתח תקווה. אז הצטרפו אליו משה ויינרב והבנים של מועלם ועוד... ידעו מי נוסע לאן. ידעו לאן, וזה היה חופשי. לא היה אינטרנט, לא היה כלום, אבל ידענו הכל. אני רוצה גם לציין את ההווי, שהיינו נפגשים לפני הנסיעה, החבר'ה, והיינו ממתינים שם לראות מתי שלמה מסיים את ארוחת הצהריים שלו, כדי שנוכל להצטרף לנסיעה. מכונית אחת בחיי יומיום, כשהחיים ביישוב מתנהלים באווירה של משפחה אחת גדולה. זה מה שקורה. היו עומדים, לא היו... היו עומדים כבר מחכים, ידעו מתי הוא יוצא. כן. ובשעות שהוא יצא תמיד קבוע ולא, אז היו דופקים בדלת ושואלים מתי אתה יוצא. אתה נוסע לאיזשהו מקום, והרבה פעמים הוא היה נוסע במיוחד. כי הוא היה... הוא היה עובד סוציאלי בנשמתו הזו. הוא עשה את זה תמיד בחיוב. אז הוא עשה את זה בכיף. אבא שלי ארגן, הוא תמיד היה... הוא ארגן את כל הנושא של התחבורה, של האוטובוסים והרכב שלו, ולכל מקום. עכשיו, עם הרכב... היה לו רכב פרטי, אבל שהיה של אלעל, לא היה פרטי שלו. אבל היה רכב לרשותו. בימים זה היה נדיר. הוא היה נהג של כל מי שהיה צריך. באמצע הלילה, אני זוכרת, המעיל שלו היה תלוי ליד הדלת,
והיו דופקים בדלת, לא טלפון, דופקים בדלת מי שהיא צריכה לבית ללדת. חולים. ללדת. שהוא לקח אותם ללידה, היו כמה שהוא לקח אותם כשלא הרגישו טוב, שהייתה איזה בעיה חולים. והיה צריך לבית חולים, אז הוא היה נוסע לבלינסון קבוע, לבלינסון, בדרך כלל זה היה בלינסון. האמבולנס היה. הוא היה, כן, האמבולנס היישובי. שהם לא התביישו לדפוק בדלת באחד בלילה. כי זה היה מובן מילה. לא הייתה ברירה, לא הייתה ברירה. אז זהו, אז הוא היה נהג היישובי. ובסך הכל הייתה אווירה של משפחה גדולה, של ערבות הדדית. היה מאוד אכפת אחד מהשני. זה אבי שלמה אפרוני בביקור בבוסטון אצל מונוסון, הנה פרד מונוסון ואשתו מיני. אבל אני זוכרת אותו מכל התקופה שלו, חתיך, עיניים יפות, עם חיוך על הפנים, ותמיד תמיד קיבל אותנו סבר פנים יפות. אפילו שהיינו גדולות ממנה, וגם אחים שלי שהיו עוד יותר גדולים, תמיד אהבנו אותו. הוא היה נשמה טובה של השכונה, זאת אומרת, כולם אהבו אותו.